Fanta. Yeah. Okay. Oh, regarde, ici, stop it. Yeah, Allah, come on. Stop him. Lolo, rega tamud. Lolo, zoom. מה שאתם רואים פה הם מעולפים, מה זה מעולפים? יש מה זה? מגיל קטן מאוד הוא מגדל אותם, נותן להם לשתות קולה. מה יש? מה אכפת לך? הוא אוכל את הביצים. לא נורא. לא נורא שיוכל. מי שרוצה להצטלם זה אגב... מתבקש לצלם? לא, מי שמצלם משלם. טוב, אבל תזוז, יאללה. בקצה, בקצה, בקצה. משהו, משהו. מיקי, תסתכל עליי. כן, כן, אני רוצה לצלם את זה. טוב, עכשיו גם אני רוצה לצלם. מיקי, תסתכל עליי, מיקי. מיקי, מיקי. לא עשו לי. לא עשית? לא. מה זה? בואי, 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 יש כאלה שחיים בלילה, יש כאלה של היום. אני משקיע אותם בקמפה, אה? בקוק. תראה. Oh, ja, das müsst ihr mit mir mal machen, dann kannst du mal filmen. Aber das musst du bezahlen dann. Also, ja? Ehrlich? Ja. Ike. Das ist mal der